אוקיי, אנחנו באמת... זה קופון חדש או קיבלת? לא במתחם מכבי בבני ברק. עורדין שפצל עומד לקבל חיסון נגד קורונה. מחר הוא שמאלי, הוא מקבל את החיסון ביד ימין. ההכנות. Die ganze Sache und der Knack ist nicht im Toches. כן, כמו שאתם רואים, קצר ולא כואב. mit keinem Schmerzen. עכשיו יש כמה דקות של מנוחה. מספר 864. שלא יתעלף לנו חלילה. ו... יורם, ספר לאנשים איזה חוויה עברת עכשיו. נו, קודם כל אני קורא לכל האנשים ללכת בעקבותיי ובעקבות כל אלה שהתחסנו, נא להתחסן במהירות. מספר 764, לאחור. חוץ מזה, לא מרגישים אפילו את הזריקה. כמו שאתם רואים, אחרי הזריקה כאילו לא הייתה זריקה. אז יאללה, להתחסן.